אימא זה עיר השכם והערב, על פעיה נוכרית, ועל פעיה רחם מורה. איך לא יראים? איך לא פחדים? זוכר יושים פעיה נוכרית. למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה, שם משה אסור? זה כל השכוי אומר להם. אתם שמעתם שזה אסור. שכחנו כמה גאוני עולם. מדוע לא עשיתם כדבריהם? מה אמרו? מה יענו? רק בשביל להתקפות? בשביל זה? אני איש איזה אינטרס בדבר הזה? מה, אני מוכר קובעים? אני מוכר מפחות לנשים? אני אומר מה שאמרו רבותינו הפוסקים. היה גאון עצמו לפני 200 שנה. הגאון פנחס לוי שורביץ. היה עבדים בפרנקפורט. לקח שני הדיינים שעמו והוציאו ספר תורה והחרימו בחרם גמור כל אישה שתתב פענופית שוט הרבים. איך לא יראים הקדוש ברוך הוא? למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה? שאמרו שעשו. הגאון בינק אסר, החתם סופר אסר, הגאון יעבית אסר, רבני הספרדים, כולם עושים פה אחד. רבי אברהם פלאצ'י כתב בספרו, אסור בהחלט. אמר, תצא בלי כתובה. הגאון רבי מרשל פנדרי, פסק, תצא בלי כתובה. רבי ישחק מולעפיה, אותו דבר. כמה גאוני עולם, ספרדים, כתבו בפירוש, שאישה כזאת, רשמה פרוצה, בספר גאון שלה בלי כתובה. למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה? כל אחד ואחד. חייב, לגיד אשתו, לבניו, לבנותיו, הרחיק מהם את העבירה הזאת. זו עבירה חמורה, בשבט הלוי, הגאון ווזנר, אחד מגדולי הדור. הוא כותב בספרו שזה אסור. אבל מי קורא בספרו? לא תלמידי חכמים קוראים בספרו. למה לא יחושו לדבריו? התחילו כבר לחזור בתשובה, התחילו את המחבר. כל אישה שרוצה שהבנים שלה יהיו צדיקים, תתנהג בצניעות, כך אומר זוהר הקדוש. תתנהג בצניעות. ושומעים, אם זה מהודו, אז זה אסור. אבל אם זה מג'הנם, זה מותר. זה אסור בשביל צניעות, לא בשביל שתעבוד את הרע דווקא. הרוב של הפעות הנוכריות האלה גוזים את השערות של המתים. אישה מתה, חבל להם קבורתיו עם השערות שלה, גוזים את השערות שלה ומוכרים אותה בכסף. המשפחה שלה עניים, גוזים את השערות שלה ומוכרים אותה עם פעה נוכרית. זה הפעה נוכרית. דעת מרן, שערות שהיו יחד עם המת, הם אסורים בהנאה, ואסור ליהנות מהם. והיא לובשת אותם, שערות של פעה נוכרית. לא רוצים להאמין שזה אסור. אומרים להם שאסור. והם אומרים, לא, יש. למה שותק אדמו"ר פלוני? רואה את ביתו הולכת גם ככה ולשהוא שותק. למה שותק רב פלוני? אשתו הולכת גם ככה. משנים את עצמם. אין להם מסתרי מצפון. הם עושים את זה לך תעלה. חושבים שזה מותר. ומי שלא עושה ככה עד רבה, מבזים לו. עונם כפול כפל וכפניים. איפה ירד שמיים? וכי חסר יופי וקובעים יפים, חסר מטפחות רשפות, משי נקמה. גם כן זה צניעות. זה הדרך של התורה. איך אדם מתרחק לדברים של פרסים. ואני מזהיר, שכם וערב, ועדיין כל אלה שרוצים עושים. מורות בית ספר, עדיין ממשיכות, ובנות לומדות מהן. המורה שלי לובשת פאה נוכרית, ויש בחורי ישיבות, מתנים תנאי עם האישה, רוצה דווקא פאה נוכרית. עיניים נעים ולא יראו, פוסקים לא רואים, אווירים, לא רואים רואים, לא רואים פוסקים. למדים בבא קבא, למדים בבא מצעה, בבא פטרה. את הדברים האלה לא יודעים, לא רוצים לדעת, לא רוצים לדעת. אפילו יגידו להם לא יאמינו, אוי לו עבור הבחור הזה, זה אינו יראת שמיים, הוא רשע, חוטא או מה חוטא? קו חיים בואו לשאול אותי, מה לעשות עם בחור כזה? אמרתי, אסור לקחת אותו, זה רשע, אסור לקחת אותו, זה לא ירא שמיים, לא שווה כלום בתורה שלו, זה כמו דייג האדומי, שכל מעשיו הם מושחתים, איך הוא יפרד שמיים? ומי צריך לחזור בתשובה? רק על הדברים הרעים? שהם גבלו עריות, צמחו דמים, על מה יעזור בתשובה? עבירו שאדם דש בעקביו ותופסים אותו בים הדין, חונקים אותו בים הדין. לכן, כל הדברים האלה שאני אומר, כל אחד להיזהר, יתחילו כבר לעזור בתשובה.